הנוהל שהיה בשבס, וזה בעצם היה איזושהי מדיניות שאפילו לא פורסמה אף פעם, ששבס מפריד בין מי שהוא מגדיר שיש לו זהות ברורה למי שיש לו זהות לא ברורה, שזה לא ברור מה זה הזהות הזאת ומה זה אומר ברורה, ומי שזהותו לא ברורה יוחזק בהפרדה. ממחקר שאנחנו עשינו בנושא הזה, שבעצם עקב אחרי כל התיקים הפליליים שמעורבים בהם טרנסיות וטרנסיות ופורסמו, וגם על ידי לדבר עם אנשים שהיו בכלא ושמעורבים בדברים כאלה, עלה שאף פעם אף אחד הזהות שלו לא היה ברורה, כולם הוחזקו באגף הפרדה, ואמרנו לבג"ץ, אין בעצם שום הצדקה להתייחס באופן כזה לאסירים טרנסים. בעצם לא עשו שום דבר רע שמצדיק שכל הכליאה שלהם נעשית באיזשהו מצב של עונש. והמדינה אמרה, אין בעיה בסופו של דבר, קודם כל הכריזו שהם לא מחזיקים בהפרדה, ובעצם שכל מקרה נבחן לגופו. ובית המשפט אמר למדינה, תשמעו, גם אם אין לכם מדיניות, יש פה סיטואציה שדורשת שתהיה איזושהי מדיניות, ואמר להם, אתם צריכים ללכת ולהביא לי איזשהו מסמך. המסמך הזה אומר, אין יותר הפרדה ובידוד, לכאורה. וכי אנחנו לא יודעים איך הוא ייושם, אולי הם יגידו שיש איזו סכנה ממשית גבוהה לביטחון, או כל מיני דברים כאלה, אבל בכל אופן זה שינה את המצב שזה לא האוטומט ושלא צריך הצדקה. ולגבי השאלה באיזה מתקן יוחזק האסיר, אז הוא אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר, ההחלטה הזאת תתקבל כן לגבי כל אסיר, אבל להתחשב לא רק בחזות שלו, בשלב שבו הוא מצוי בהליך, אלא גם בהגדרתו העצמית, שזה דבר חדש, והם בעצם אומרים, אנחנו נשאל את האסירים איך הם מזדהים ואיפה הם רוצים להיות, אבל עדיין יש שם כל מיני דברים שאנחנו חושבים שהם בעייתיים, כמו למשל שהוא מאפשר כן להחזיק בהפרדה לתקופה של 5 ימים, שזה אומר שבעצם כל מי שנעצרת ללילה ודברים כאלה, עדיין כאילו יהיה מותר להחזיק אותה בהפרדה. גם הנוהל הזה, כמה שהוא מתקדם, הוא עדיין עושה איזושהי הפרדה, אז אמרתי, הוא אומר כל האסירים הטרנסים לכאורה, כל מקרה לגופו, לפי הגדרתם עצמית וכו, אבל הסעיף אחר כך אומר, אבל מי שהשלים את ההליך, הוא יהיה יוחזק במתקן לפי זהות המגדר שלו. ההפרדה הזאת, הבינאריות הזאת שמיוצרת בין מי שישלים למי שלא ישלים, אין לה, אני חושב, הצדקה בחוויית החיים, ובטח לא שאנחנו מדברים על סיטואציה של כלא. אין לזה גם הצדקה מבחינה עקרונית, כאילו אדם יכול להיראות במגדר של עצמו לכל דבר, וגם לא, לפעמים לא לעבור שום הליך רפואי כזה או אחר. הם הכניסו איזשהו פרוצדורה של איך מחפשים על הגוף, של אנשים טרנסים, שמצד אחד אומרת, חובה לשאול את הבן אדם מי אתם רוצים שיחפש עליו, אבל מצד שני מטווה איזושהי פרוצדורה משפילה כזאת, שמגיעים גבר ואישה לחדר, והגבר מחפש על החלקים היותר גבריים, והאישה מחפשת על החלקים היותר נשיים. שזה סיטואציה משפילה שלא מקובלת עלינו. אז הדברים האלה גם נמצאים שם, כן? אז אנחנו קיבלנו פה 180 מעלות אחורה מההפרדה, שזה דבר, הישג שבאמת אין כאילו לזלזל בו, אבל עדיין בתוך הנוהל הזה יש עוד הרבה דברים שאנחנו צריכים להילחם עליהם.